היי חברים, החלטתי לעלות פוסט, לעלות וידאו חודש, נחה לי הרבה השראה היום, וכל מה שקורה, אני מרגישה שהוא מתחיל להכניס אותי לסטייט אוף מיינד מאוד מאוד מיוחד. וזה state of mind שאני חושבת שכולנו צריכים ללמוד להעמיק בו עכשיו. ללמוד להעמיק בנקודה יחידה, במרכז שלנו. ממש אפילו עכשיו אני מסתכל, אני לומדת פעם ראשונה להסתכל בדיוק לנקודה הלבנה הזאת שבמצלמה שאליה אני צריכה להסתכל שעד כה די נמנעתי ממנה תמיד, או הסתכלתי על עצמי במראה, איך שאני נראית, אבל לא ישירות על המצלמה. ואני חושבת שאחד מהדברים שקורים עכשיו עם הקורונה זה שאסור להתחבק. ופתאום זה שאנחנו אסורים במגע, אנחנו צריכים לשמור נגיעה אחד מהשני. גורם לנו באמת לתחושה של בידוד פיזי. אנחנו לא רק בבידוד חיצוני עכשיו, גופני, אנחנו גם בבידוד פנימי. וזה אומנם יכולה להיות חוויה קשה, אבל זאת יכולה להיות גם חוויה מעצימה. ולנסות באמת להסתכל פנימה ולהבין מי אנחנו, מה אנחנו עכשיו. מה קורה לנו עכשיו? דרך המשבר הזה של הקורונה, שאומר לנו, רגע, תעצרו הכל, מה קורה כשאין רגע זמן ומרחב, כשאין כסף, כשאין עבודה, כשאף אחד לא יוצא ולא בא, שפתאום שום דבר לא זז כביכול, באופן שבו אנחנו רגילים שהוא זז, אנחנו מתבקש מאיתנו עכשיו, לחוות מצב הוויה חדש, מצב של יותר של הוויה, של being, של להיות. וכשאנחנו מנועים מלעשות את כל הפעולות שאנחנו רגילים לעשות באלפי השנה האחרונות, לעבוד כל הזמן, לצאת מהבית, לנהל איזושהי שגרה של 24 שעות, של מחזוריות מסוימת בחשבון הבנק, בזוגיות, בתן וכך, בכסף, מהן מערכות היחסים שלנו, איזה מערכות יחסים יישארו לנו עכשיו, שפתאום מערכות היחסים האלה הם on hold, מערכת היחסים שלי עם העבודה שלי, מערכת היחסים שלי עם החברים והחברות שלי, עם המשפחה שלי, עם העולם, איפה אני מול העולם? האם אני חיה את הייעוד שלי, האם טוב לי בחיים האלה? ועכשיו אפשר להתרכז רק במה שחיוני, אנחנו כן צריכים להתחיל לנסות ולהזיז את מה שחיוני להזיז, כן לגרום למה שיכול לתפקד כרגע, לתפקד ברמה הכי טובה, ואת מה שכרגע יצא מתפקוד, אז לתמוך בו. זה אומר שהממשלות והעיריות שלנו צריכים עכשיו לעבור לעזרת האזרחים. זה אומר שצריך לבטל את כל המיסים שצריכים להיות משולמים בתקופה הזאת. זה אומר שחשמל ומים וגז צריכים להיות חינם. כי אחרת אנשים לא ישרדו. זה עכשיו התקופה הנוכחית היא פשוט מרסקת את מעמד הביניים. זה מה שקורה. וזה אמת קשה וכואבת. אבל אנחנו עכשיו במצב כלכלי ממש ממש מפחיד. וכן, חשוב לי לתת מקום לזה שעולה כאן המון המון פחד, וזה שאני מדברת ככה זה לא אומר שאני לא מפחדת. אני גם מאוד מאוד מפחדת. וכדאי שכולנו עכשיו נפחד, כי זה כאילו לא רק עכשיו שהבנו כבר תקופה ארוכה שכל המערכת האקולוגית של כדור הארץ נמצאת בסכנה, ההתחממות הגלובלית, הערס של מינים, ההיעלמות, ההיכחדות מטורפת של מינים, הזיהום המטורף. ועכשיו זה גם בא אלינו, עכשיו גם אנחנו, עכשיו גם הזיהום הוא בפנים.
עכשיו אנחנו מבינים מה זה אומר להיות בסכנת היכחדות. אז אם אנחנו לא רוצים להיכחד, מה אנחנו יכולים לעשות? אז אולי באמת מתבקש מאיתנו להיות בבידוד איזושהי תקופה. ובתקופה הזאת, אם כל אחד באמת בבידוד, אז כל המשאבים צריכים להיות לכיוון האנשים, מכל כיוון. אם יש אנשים שאין להם כסף, צריך להזרים אליהם כסף. העשירים צריכים עכשיו לשלם מיסים ולתת לעניים. כי לעניים עכשיו לא יהיה בכלל כסף. את כל השירותים שאנחנו יכולים לתת עכשיו בחינם, אם זה תמיכה נפשית, כל מישהו מטפל צריך להציע עכשיו תמיכה נפשית בחינם לכל המשפחה והקהילה הקרובה והרחוקה שלו. פשוט להפיץ את זה ברשת. להתחיל ליצור רשת ביטחון אחד סביב השני. להבין שזה רק בחירה שלנו. אם אנחנו נעשה את זה ביחד, אנחנו לא ניתן לאף אחד לקרוס. אם כל אחד ייתן למי שקרוב לו, אף אחד לא יקרוס. אנחנו נעבור את זה, ואז יבוא הקיץ, יבוא חמסין, ואנחנו נעבור את זה ונהיה שוב בריאים. אבל אז, האם אנחנו נרצה לחזור לדרך החיים הקודמת שלנו? שאולי נברר, האם זאת הייתה מתנה? האם אנחנו רוצים באמת לחיות עכשיו במצב הוויה אחר, שלכל אחד יש יותר חירות, שיש יותר תמיכה ועזרה הדדית, שיש יותר שוויון וחלוקה צודקת של משאבים? כי אם לא, זה מה שקורה, אנחנו פשוט לא נשרוד. המין השורד הוא לא המין החזק. The fittest is not the strongest, is the one who adapts. והוא זה שהוא מקיים תודעה של עזרה הדדית. אנחנו צריכים לעבור מתודעה דרוויניסטית של הישרדות, מלחמת הישרדות, והחזק שורד, לתודעה, תפיסת עולם מחוברת, של עזרה הדדית. ואז אנחנו תמיד נתמוך אחד בשני, כולם יהיו מיליונרים, ולכולם יהיה מה שהם צריכים, זה לא בשמיים. אנחנו חיים על כוכב מושלם, וכל מה שאנחנו צריכים זה לזרום עם התדר של כדור הארץ, עם הלב שלנו, לעשות את מה שבלב שלנו. עכשיו נדרש שבחודש, חודשיים הקרובים, כמה שזה ייקח, כל אחד בביתו שיעשה מדיטציה, שיעשה טוב לסובבים שלו, שינסה לחשוב בדרכים יצירתיות על לעשות כסף, על להתחיל לחיות עם פחות משאבים, להתחיל לחסוך כסף, לחיות יותר בפשטות, ואינשאללה ביחד, אנחנו נצא מזה, נראה את האור בצד השני. אז תודה לכם שהקשבתם, ועד הוידאו הבא, עד שתנחת עליי ההשראה בפעם הבאה, אוהבת אתכם, תהיו טובים. ביחד אנחנו יכולים לעשות את זה. אני באמת מאמינה בזה. אני מאמינה בכולכם. כולנו אור וכולנו אהבה. והגיע הזמן לזהור את האור שלנו. בואו נזהור את האור שלנו, נעשה הכי טוב שאפשר. ערב טוב, יום טוב. ביי.